אמש ברצלונה וצ'אבי עשו את מה שאוהדים כל כך חיכו לו, וזה לחזור לעצמם. ונתנו הצגה בברנבאו עם 4-0 גדול על ריאל, שיכל להיגמר ביותר. בלם הקבוצה, פיקה, צייץ זאת בצורה האולטימטיבית. חזרנו. מי שיצא אתמול אבל מתוסכל מהצד השני הוא וניסיוס. חלוצה של ריאל שלא הצליח לבוא לידי ביטוי אחרי שהראוכו עשה לו את המוות באגף. ואם זה לא מספיק, באחד הרגעים נראה גם סופק טרשטוק לארי גרסיה. זה קרה אחרי שבניסיוס נחסם בחוזקה על ידי אדמה תוארי המוכשר, שפשוט העיף אותו הצידה. גרסיה ניצל את הרגע והקנית את הברזילאי וציין את כדור הזהב שהוא חושק בו בזלזול. לרוב השחקנים שמים ידיים על הפה שלא יוכלו לקרוא שפתיים, אבל כאן גרסיה בחר לצעוק את הטרשטוק ושוב להוציא את הברזילאי מכליו.